חנוכה תשפ"ד, אחד מהשירים הכי מפורסמים בעולם היהודי, ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים. משום מה, למה עם ישראל מוגדר בחנוכה שושנה? שושנים? ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים? למה? כתוב במדרש, בעל תהילים, בפרק ממאי, למנצח על שושנים. משל, למלך שנכנס למדינה, הביאו לו קטע של כסף וקטע של זהב ואבנים טובות ומרגליות. אמר המלך, איני חפץ בכסף, איני חפץ בזהב. איני חפץ אלא בשושנים. אף הקדוש ברוך הוא אמר, איני רוצה כסף, איני רוצה זהב. איני רוצה אלא שושנים. על זה הוא כתוב, למנצח על שושנים לבני כוח משכיל לשיר ידידות. עד כאן לשון המדרש. המלך רוצה שושנים, יש לך כסף וזהב, תקנה את כל החנות של השושנים. תקנה את כל המטע של השושנים, מה יש לך לשושנים? שאנחנו נגיש לך שושנה? התשובה, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. שושנה זה ביטוי של אהבה, של שמחה. כסף וזהב, מעשים טובים, ודאי צריכים לעשות, לעשות את כל המעשים, אבל הקדוש ברוך הוא מאותת לנו, ואומר לנו, מה אני רוצה? את מה אני רוצה? את הלב שלכם. שתתנו לי את הלב, שתעשו את הדברים עם פנימיות, עם אהבה, עם שמחה, עם השתוקקות, על מה הגיע כל הבעיה שם בחנוכה? בגלל שהתרשלו בעבודה, כתוב בחזל, עשו הכל, אבל יבש, יבש, בלי לב. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שושנה. ברגע שהחשמונאים הביאו מסירות נפש, הקדוש ברוך הוא הביא להם כזה חביבות, כזה אהבה, עשה את נס חנוכה, למרות שמצד הדין יכלו בלי זה. כי תומה הותרה בציבור, ויכלו להדליק בשמן תמה. אבל אם אתם נתתם לי שושנה, אני מחזיר לכם שושנה. אהבה כנגד אהבה, כך כתוב במפרשים. אבל יותר עמוק מזה, כתוב בחזל על הפסוק בשיר השירים, כששונה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות, אומר המדרש, מה שושנה אינה בתהילה לעולם ותמיד עם ריחה, כך ישראל אינה בתלים ותמיד עם מצוות ומעשים טובים. אומר שם עץ יוסף, המבאר של המדרש, הוא מביא זוהר הקדוש, שושנה, אפילו יבשה, ובאיזה אופן שתהיה ריחה בה, כך ישראל אין בטל מהם ריח מצוות ומעשים טובים, אפילו שהם בצרות. השושנה בין החוכים, אומר הזוהר הקדוש, היא שבורה, היא יבשה, היא כפופה, אבל תמיד ריחה בה. תמיד עם ישראל עם המצוות, עם המעשים טובים, עם הלב, עם השושנה, בכל מצב. זה ביטוי, הקדוש ברוך הוא רוצה את המסירות נפש שלנו. זה המבחן של האהבה של עם ישראל הקדוש ברוך הוא, ויש רמב"ן מדהים. אומר הרמב"ן, זה יסוד הרמב"ן הזה. הוא נמצא בתחילת ואת חנן. הוא כותב על הפסוק, כי עם קדוש, בפרק זין בדברים, כי עם קדוש אתה על השם אלוקיך, בך בחר השם אלוקיך להיות עולם סגולה, מכל העמים, אשר על פני האדמה, לא מרובכם מכל העמים, חשק השם בכם, ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. הוא רצה לבחור עם, אם לא יודע, את סין, כי יש שם מיליארדים, מה אנחנו עם ישראל? וכתוב ברוב עם הדרת מלך, מה פתאום הוא בחר בנו, אנחנו המעט מכל העמים. נו, אז מה התשובה? לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם, ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. כי מאהבת השם אתכם, ומשומרו את השבועה שנשבע לאבותיכם. אומר הרמב"ן, אין פה תשובה. כתוב, למה הקדוש ברוך הוא בחר בנו? למה הוא אוהב אותנו? כי מאהבת השם אתכם. בסדר, אבל למה הוא אוהב אותנו? למה הוא אוהב אותנו? מה סוד האהבה? אומר הרמב"ן. ואמר הטעם, כי מאהבת השם אתכם בחר בכם, שראה אתכם ראויים להתאהב לפניו, ונבחרים לאהבה יותר מכל העמים, ולא יזכיר בזה טעם, רק הבחירה. אומר הרמב"ן, כי הנבחר לאוהב, הידוע לסבול את אוהבו בכל הבא עליו ממנו. ישראל ראויים לכך מכל העם, כמו שאמרו, שלושה עזים הם. ישראל, נחש הוא עז שבחיות, כלב הוא אז שבחיות, תרנגול הוא אז שבעופות, וישראל אז עזים שבאומות. כי יעמדו לו, אומר הרמב"ן, בניסיונות, או יהודי או צלוב, או יהודי או צלוב. ועם ישראל יבחר את הצלוב.
זה סוד האהבה. הקדוש ברוך הוא בחר אוהב את מי שיודע לאהוב, את מי שיודע לקבל את הקדוש ברוך הוא בכל עת ובכל מצב, ולא מי שיתן בעיטה בסוף. שעם ישראל יודע להתחזק גם כשהוא מקבל מכות. אין אופציה שלישית להיות כמו כל הגויים, או יהודי או צלוב. אין אופציה להיות יהודי כגוי. אז גם הקדוש ברוך הוא מכה בנו, שמחת תורה תשפ"ד, כל הכאב והדמעות והדם והשבועים וכל מה שהולך שם, כל הצער האדיר הזה, עם ישראל חזק, עם ישראל נלחם בעוז ובגבורה ובאמונה עם הקדוש ברוך הוא ביחד, עם התפילה, עם התורה, כולם ביחד. מה זה ביחד? עם כוח התורה, עם כוח התפילה. עם ישראל עם אמונה, עם ישראל מתחזק באמונה, עם ישראל מתחזק באמונה, עם ישראל מתחזק בביטחון. לא יאומן. עם ישראל יודע להכיר בקדוש ברוך הוא גם מתוך קושי. סיפר לי הרב הלל קרליץ מצפת, שסיפר לו רב צבאי שהיה בלוויה למחרת שמחת תורה, נהרג קצין צהל בהקרבות שם למחרת שמחת תורה, ועומד האבא ואומר, אנחנו ארבע דורות של מחללי יום כיפור, אוכלי יום כיפור, ארבע דורות, ואני וההרוג, הבן שלי, ששוכב על הרצפה, היינו ביום הכיפורים בתל אביב להפריע לתפילה. ארבע דורות שהקדוש ברוך הוא שותק. אבל גם לשתיקה יש גבול. ועכשיו הקדוש ברוך הוא, אחרי שנים, החליט לא לשתוק. והוא לקח לי את הבן. ואני מצדיק עליי את הדין. איזו עוצמה יהודית. איזו עוצמה יהודית. זה עם ישראל שאוהב את הקדוש ברוך הוא. התרחקתי ממך. חטפתי מכה, אבל חזרתי אליך. אני יודע עכשיו את המסר. או יהודי או צלוב. אין דרך שלישית. אין אופציה שלישית. אין עוד אפשרות. עם ישראל התחזק. אבל סיפר לי תלמיד בישיבה איתנו בכפר גנים, שהוא גר בפתח תקווה, ובדרך לישיבה הוא היה נוסע באוטובוס. והרבה פעמים הנהג כזה, אדם שהוא עוד מאוד רחוק בצד השני, מאוד רחוק ביהדות. תמיד היה מציק לו, אתה נוסע לישיבה, נוסע לישיבה, לך לצבא, לך לצבא. הוא אומר לי, לא יאומן, לפני שבועיים אני רואה אותו, עם כיפה וציצית, לא כמוני, מתחת לחולצה, ציצית על החולצה, כמו חסיד בלץ, חסיד ויז'ניץ, והציציות מתופפות על ההגה, וככה הוא נוסע עם הציציות. אמרתי, לא יאומן, תראה, הקדוש ברוך הוא זעזע אותנו, עשה לנו רעידת אדמה, ועושה לנו עדיין, אבל הוא הרוויח. כי זה מה שהוא רצה. להדק את הקשר של האוהב והאהוב, והוא יודע לבחור בנו, כי אנחנו גם יודעים לאהוב אותו, או יהודי או צלוב. אין עוד אופציה, אין אופציה שלישית. וגם אם זה כואב, סיפר לי יהודי שהשם ישמו, הוא הלך לשים את המיחם בערב שבת, והילד שלו בן שנתיים על הרצפה, וניתק לו הידית של המיחם של המים הרותחים, נפל על הילד. הילד מורדם, מונשם, חודשיים, תל השומר, נאבקים על החיים של הילד. כל הבית שלנו התהפך. בקיצור, חרדה מה שעברנו. הצילו אותו. ואז התחיל הסיפור פרק ב', השתחררנו, קנינו משחות מיוחדות נגד קביעות את הרב ברנשטיין בשיקוני, וצריכים לחבוש את הילד כל יום. מי יעשה את זה? האם אני לא מוכן לגוע בילד? הילד צורך עד לב השמיים. הוא לא מבין מה שרוצים ממנו, ילד קטן. הוא גם לא יכול לראות את הגוף שלו. אז האבא אומר לי, אני עשיתי את זה. אני צריך לעשות את זה, אמא לא עושה את זה. שמנו לב שאחרי תקופה הילד ברוגז, עזב אותי, הוא הולך לאמא. למה? כי אני מציק לו. אז הוא הולך לאמא. האמא נותנת לו במבה וסוכריות וממתקים, ואני מציק לו ומצער אותו. הוא אומר לי, הרב שיש, תגיד לי, אז מי אוהב את הילד יותר, האבא או האמא? תגיד לי, מי אוהב אותו יותר? לקדוש ברוך הוא אין ברירה. כשאנחנו מתרחקים יותר מדי הצידה, רואים את זה כל התקופות בהיסטוריה היהודית, שעם ישראל יותר מדי זז הצידה, יותר מדי היה בלגן מסביב לנלחמים נגד יהדות וכל מיני דברים, ופוגעים בקדוש ברוך הוא, פתאום חוטפים ואנחנו חוטפים בראש. ככה לאורך כל, גם בשורה שהתחילה השכלה בצורה מאוד קיצונית, ועם ישראל בורח, הילדים בורחים הצידה, אז הקדוש ברוך הוא צריך להחזיר אותנו לתוך הנתיב. כי אין לקדוש ברוך הוא עם אחר, וגם לנו אין אלוקים אחר. יש לנו אחד, וזה הוא. והוא אבא שלנו, והוא אוהב אותנו. בני בחורי ישראל, לא תמיד הילדים מקבלים סוכריות וממתקים. לפעמים זה קשה.
אבל לאבא מותר גם לתת סטירה לילד, או לגור בו, לתת לו עונש, כי זה אבא. ואבא לא תמיד צריך להגיד לילד כן. אבא שומע לילד תמיד כן, אז הוא לא אבא, הוא לא יודע לחנך. הוא אוהב את עצמו, לא את הילד. לפעמים הילד צריך לקבל את החינוך. ואם הקדוש ברוך הוא צריך לתת לנו כדי להחזיר אותנו, שנתקרב אליו בחזרה ונכיר בו. אומר החתם סופר, בעל הניסים, כתוב בחתם סופר על הסידור, על התפילה, על הניסים ועל הפורקן, על הגבורות, על התשועות, על המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מה זה גבורות? אמרנו הכל. אמרנו ניסים, אמרנו פורקן, תשועות, מלחמות. מה זה גבורות? אילולי מקרא כתוב, אי אפשר לאומרו. אני קורא לכם מתוכו. כותב החתם סופר, על הגבורות. כי אין צריך להודות כל כך על הטוב. כי הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, ונחת רוח לפניו, אם יש ראוי לקבל טובתו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת להיטיב אותנו, אנחנו ילדים שלו, והוא אוהב אותנו. אך, על הרוב אין ראוי לקבל טובה. עד שיתייסר בייסורים תחילה, על דרך ההיעדר קודם להוויה, על דרך גלות מצרים, טרם קבלת התורה וירושת ארץ ישראל, וצרות יוון, טרם שזכו למלוכה וממשלה בבית שני. וכן גלות הרע ואמר, הוא ההיעדר הקודם להוויות הטובות הניבאות המעוטדים לבוא בביאת המשיח במהרה בימינו אמן. והקדוש ברוך הוא כביכול מצטער בצרות ישראל. ואין אין גבורותיו, הוא מצטער בצרות שלנו, מה שאנחנו עכשיו סובלים, כן, עכשיו כסלב תשפ"ד, סובלים, ויהודים שעדיין תקועים שם בתוך מרתפי החמאס, השם יעזור שישחררו אותם בהקדם, זה כואב לקדוש ברוך הוא, כי אנחנו ילדים שלו, אם חס וחלילה אבא יש לו ילד שנמצא שם, אי אפשר להיכנס לצער הזה בכלל, שלאדם יש אבא או ילד או בת שנמצאת שם תחת השבי של החמאס, הקדוש ברוך הוא, כל אלה ילדים שלו. והקדוש ברוך הוא כביכול מצטער בצרות ישראל, ואין אין גבורותיו, שסובל כדי להטיבם באחריתם. ואם כן, עיקר השבח, עיקר השבח וההודעה, על כי עניתני, על כי עניתני, אבל על הטובה, אין צריך הודעה כל כך. ואותו דבר על הגבורות, על המלחמות אנו מודים, שגרמו את הניסים לבסוף. זה הגבורות. הגבורה שהקדוש ברוך הוא מתאפק, ועושה לנו דברים כאלה נוראים, הכל בשביל להעלות אותנו על דרך המלך, להביא אותנו להכי טוב שבעולם, בתקווה שזה יהיה מהר מאוד, ונזכה לקבל את פני משך צדקנו, בשערי ירושלים. אני רוצה לסיים בעוד משפט אחד, של החתם סופר, משהו אדיר, בשם אבא שלו. אדיר, לכבוד חנוכה. מי ששומע אותי מקבל עכשיו מתנה לכבוד חנוכה ומצווה לפרסם. זה חתם סופר ששומעים פעם בעשר שנים. זה נמצא בחידושים על הש"ס, מסכת כתובות, דף נון ג' עמוד א', בשם אבא שלו, רב שמואל סויפר. הוא חותם על זה ודברי פי חכם חן. האבא הוא מביא שאל שלוש שאלות. מה אברהם אבינו כל כך הלך לו בחיים? הוא כל כך לא רצה לזרוק את ישמעאל מהבית. לא רוצה, מלא פסוקים, זה כואב לו, כואב לו לזרוק את ישמעאל, ושרה אומרת, צריכים לזרוק אותו, צריכים לזרוק אותו, למה? למה היא רוצה לזרוק את ישמעאל? היא מנמקת ומסבירה, הוא מצחק, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הוא חבר חדר שלו, אין לך עשרה ילדים, אחד, כל עם ישראל, זה עתיד לצאת ממנו, אז מה אתה רוצה, שהוא יקלקל אותו בערב, יראה לו סרטונים, דברים, להרוס אותה עירת שמיים? הרי כתוב ברמב״ם, היא אומרת לו, שרה לאברהם, בדעות פרק ו, שאם אדם יש לו חברה רעה שמשפיעה עליו, צריך לברוח למדברות. אז מה אתה רוצה? א', ב', הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב לשרה, היא גדולה ממך ברוח הקודש ובנבואה. היא גדולה ממך שרה, תקשיב לה. מה הקשר נבואה ברוח הקודש? יש פה שאלה חינוכית. יש כאן ילד צדיק וילד נושר, מקולקל, האם דוחים נפש מפני נפש או לא דוחים נפש מפני נפש? תתייעץ עם יועצי החינוך. מה הקשר רוח הקודש והנבואה? שאלה שלישית, המילים על אודות בנו, על אודות בנו מיותרות. הכל כתוב בפסוק שם, לא צריך את המילים האלה. אומר רב שמואל סויפר, לא יאומן כי יסופר, על אודות בנו, זה לא ישמעאל. זה הבנים של ישמעאל, הנכדים של ישמעאל, והנינים של ישמעאל. אומר אברהם לשרה, איך אני מסוגל לזרוק אותה? אני מבין אותך שיש פה בעיה. אבל אם אני קוראת את הענף הזה, זה לא רק אותו. זה כל הדורות. מי יודע אם פעם לא יצא ממנו רבי עקיבא, רבי עקיבא איגר, מהדורות העתידים, עוד אלף שנים, עוד אלפיים שנה, איך אני יכול לקראת כולם, לזרוק אותם לרחוב ולהפוך אותם לגויים? איך אפשר? זה אחריות לדורות. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תקשיב לשרה,
ומה שרה אומרת לבעל הרב אברהם, תקשיב טוב. אברהם, תקשיב טוב מה שאני אומרת לך. הסתכלתי ברוח הקודש, בנבואה, אני מצטט. מערבים לא יצא לעולם שום דבר טוב. מערבים לא יצא לעולם שום דבר טוב. רק חמאסניקים וחיזבאללה. את יכול לקחת את כולם ולזרוק אותם לרחוב. אולי עדיף לים. אל דאגה. אין לך מה לחשוש, היא אומרת לו. אני מוסיף, כתוב בחידה הקדוש בחומת תנ"ך ובעוד ארבע מקומות בספרי החידה הקדוש, שמאדום יש גרים, מישמעאל אין גרים. וזה מה שענו לה בבית שם ועבר. היא באה להגיד, מה הצער הגדול הזה מההיריון? אומרת רבקה. אבא לקח, אברהם אבינו לקח שפחה בשביל להוציא את ישמעאל. אז אמרו לי, יצחק, יצחק, אם יצא פה חיה רעה, כלשונו של החידה, אסב, אז שיקח שפחה ויוציא את אסב. למה דרכי? אמרו לה, בבית שם ועבר, הצער של ההיריון אצלך, בזכות זה, יש תיקון בעתיד לחלק מבני אדום שהתגיירו רק בזכותך. וזה מה שרשי מביא שם. שני גויים בבטנך, שני גאים, אנטונינוס ורבי. מה הקשר אנטונינוס ורבי? הוא שואל, יש צדיקים קודש, צדיקים אחר כך. מה בדיוק אנטונינוס ורבי? רצו להגיד למה שאחר כך אנטונינוס יצא, זה בזכותך עכשיו. ישמעאל יצא מהגר, אז אין לו שום תיקון בעתיד, כלום. אבל עשיו יש לו הרבה גרים מגדולי ישראל, רב עקיבא, הרב מאיר, כל בני גרים שיצאו מעם ישראל, זה הכל בזכות שהם עברו דרך רבקה. אין מערבים אבל לא יצא שום דבר טוב. אני מסיים. בתשס"א התקיימה הקמת מצבה בציון של רבי סול סלנטר, בעיר קניגסברג בבלורוסיה. היו שם גדולי ראשי ישיבות, משגיחים, היו שם בהקמת מצבה. משם הם נסו ליער קלם, איפה שהוציאו את כל ראשי התלמוד תורה, את כל הגדולים, את כל העיירה, שאת כל בני העיירת קלם, הוציאו אותם בבור שם, ביער, הוציאו אותם לאורג. ביקשו מהגאון רבי מתתיהו סלמון, המשגיח של ליקוויץ, שיגיד כמה מילים, היה שם תפילה נוראה. זה היה מעמד מאוד מרגש. בנקודה שהרגו אותם. אחרי שגמרו את התפילה, אמר, משפט אחד הוא אמר. רמתיתאו שמה שיהיה בריא. הוא אמר, מילה אחת ברשי. אם יש את נפשכם, אברהם אבין אומר לבני חטא, אם יש את נפשכם לקבור את מתי לפניי, מה אומר רשי? מילה אחת, נפשכם, רצונכם. מה זה מסירות נפש? הוא אומר כאן, שרצחו את כל קדושי כלם. הבת של הסבא מכלם, לפני שרצחו אותם, אמרה לכולם, יהודי שהוא מוסר נפש, זה גם צריך להיות בתוך שמחה. ככה אבא חינך אותי. רב עקיבא, כל החיים אמר, מתי יבוא פסוק זה וקיימנו למסור נפש. וככה למסור נפש לקודש ברוך הוא, מתוך שמחה. בואו, תעשו ריקוד הגברים. וזה הם רקדו, לאשרינו, מתי חלקנו, אני מאמין בביאת המשיח, וככה הם הוצאו להורג. מסרות נפש, מתוך שמחה. אם יש את נפשכם, אומר רש"י, רצונכם. מה זה מסרות נפש? לא רק למות על קידוש השם, לחיות על קידוש השם, לתת את הנפש שלנו, מה זה הנפש? את הרצון, שהרצון שלי יהיה רצון של השם, מה שהוא רוצה, זה אותו רצון. אם, לשים רצון שאני רוצה, כל מיני רצונות שיש לי, כל מיני דברים, להסתובב, לראות, מכשירים, שמיעה, אני רוצה לעשות כל מיני דברים, לא, אני שם את זה בצד, כי אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אני מוסר נפש, אני מוסר את הרצון שלי, ואני מכופף את הרצון שלי לרצון שלו. זה נקרא לתת נפש, וזה נקרא לחיות על קידוש השם, אמר רבי מתתיהו סלמון, וזה יותר גדול מלמות על קידוש השם. יזכנו השם יתברך שנזכה כולנו לחיות על קידוש השם, וכמו שראינו ניסים ונפלאות בחנוכה אז, שנראה עוד לפני חנוכה השנה, לראות בעזרת השם את הניסים האדירים, שכל הנביאים התנבאו עליהם, שיתממש מול עינינו, ונזכה בקרוב ממש, מתוך שמחה, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים עצומים, אמן ואמן.